שכבר היו איתנו, גם כמו שאומרים, ידיד המחלקה, אמיר אביבי, וידיד נוסף בתקופה האחרונה, כי אמיר אביבי בתקופה האחרונה עסוק בפעילות לטובת עם ישראל, ולא תמיד הוא זמין. יהיה איתנו גם אלוף משנה במילואים גבי סיבוני, שעבר מפקד סיירת גולני. בוקר טוב לשניכם, בוקר טוב תת אלוף במילואים אמיר אביבי. בוקר אור, וגובי, בוקר אור גם לפרופסור סיבוני היקר. אלוף משנה במילואים, הפרופסור גבי סיבוני, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר אור. אני מבטיח לנסות, בניגוד לדי-אן-איי שלי, לא להתערב, אני רק רוצה לשאול אתכם, תגידו, מה שקורה בצפון... אין אפשרות כזאת. לא, אני אשתדל. אני איתך ועם אמיר, יש לי מרחק מכם. בגלל הערכה הרבה וההבנה שאתם באים ממקום אותנטי וטוב וענייני ובעיקר פטריוטי ישראלי. אז אמיר, נתחיל איתך לגבי המצב בצפון. זהו, זה מה שאנחנו יכולים לעשות, לחכות לרפיח ואז רק להגיע. אין לנו חיל אוויר שיכול לענות קצת, אין לנו תותחנים שיכולים להחזיק קצת, אין לנו יחידות מיוחדות. בבקשה אמיר, לאחר מכן סיבוני, וסיבוני מותר לך גם להתערב בדברים של אמיר ושל אמיר ושלך. בבקשה אמיר. כן. מדינת ישראל צריכה להחליט מתי היא עוברת בצפון ממגננה למתקפה. היא לא תפעיל, הבנתי, את מלוא את העוצמות שלה, של חיל האוויר והאש, בלי שזה מתלווה לתמרון. ולכן אנחנו עדיין בגדול באותם כללי משחק עם חיזבאללה. בכל זאת, שפועלים שם בדרום לבנון באופן משמעותי, וגם מול מערכי הגנה אווירית. אבל רק כשנראה את עיקר הכוח של צהר היבשתי נצפונה וערוך לתמרן, אז בעצם צריכה להתקבל החלטה. עכשיו צריך לומר, מדינת ישראל עוד לא החליטה מה היא עושה. אין מטרות מלחמה לצפון כרגע. יש הרבה הכרזות, יש דיבורים, אבל אין עוד החלטה ואין מטרות מלחמה מוגדרות. כן, גבי. טוב, אז אני מציע ככה, אחד, בהמשך למה שאמר אבי, לקבוע את המטרות הבאות. מטרה ראשונה, השבת היישובים לצפון, וסילוק חיזבאללה, זה מטרה ראשונה ומיידית, אותה צריך לקבוע. מטרה שנייה, שהיא בשלב מאוחר יותר, זה לא אקוטי, זה דעתי, היא טיפול בחיזבאללה ובארגון עצמו, וטיפול בעיקר היכולות שלו. עכשיו, כמו שאני אומר כל הזמן, איראן, הפטרון של חיזבאללה, תחליט, אם היא מוכנה לקריב את חיזבאללה על המזבח של דרום לבנון, או שהיא רוצה לשמור אותו לצרכים שלה, במסגרת האסטרטגיה שלה להפוך למדינת סף גרעינית או מדינה גרעינית. לגבי המטרה הראשונה שהקדמתי, אני חושב שפה לא צריך לעשות את זה, אפשר להתחיל, לא צריך לחכות עד למלוא הסיפור ברפיח. אפשר להתחיל בפעולות מוגבלות בצפון, כמו שאני מציע. אחת, לפנות את תושבי דרום לבנון. זה דבר ראשון. כל תושבי דרום לבנון, עד הליטני, צריכים להתפנות לשם הגנתם. צהל יודע לעשות את זה, יש לו תוכניות לעשות את זה, וצריך להפעיל את המנגנון הזה מיד. אין בזה, אני לא מבין למה לחכות. זה לא שדורש אוגדות ולא דורש שום דבר. צהל יודע לעשות את זה, את הפינוי הזה. דבר שני, כמובן, לתקוף כמה שפות תוקפים, אני מקווה שצהל ממשיך לתקוף ככל יכולתו בדרום לבנון, ולפעול כדי לסכל לא רק מטרות של חיזבאללה בדרום לבנון, אלא גם מטרות של המדינה הלבנונית בדרום לבנון, מטרות דואליות שעומדות לפי הדין הבינלאומי, כי חיזבאללה נשען גם על התשתיות הדרום לבנוניות בשביל לפעול. לכן אפשר לתקוף גם תשתיות של דרום לבנון בדרום לבנון, של לבנון בדרום לבנון. זה דבר שלישי אחרון, וזה תפיסה של שטחים שולטים. זה אי אפשר לבסס את ההגנה רק על קו הגבול. יש לנו שווים נשלטים מלבנון, אנחנו יכולים לתפוס שטחים שולטים בלבנון, ובשביל זה לא צריך את כל מערך צהל באוגדות בצפון. שלושת הצעדים את האלה... את כל הדברים האלה שאתה ואמיר אומרים כאן, הרצי הלוי לא יודע, גלנט לא יודע, אלוף פיקוד צפון לא יודע את כל הדברים הללו, שאזרחים במדינת ישראל רואים חבל ארץ בוער, ומדינת ישראל עדיין שוקלת את צעדיה, אמיר? יצא לי לבקר לא מזמן בפיקוד צפון, ויש שם הכנות מאוד מאוד משמעותיות. הפיקוד לא שוקט על שמריו, גם צהל לא שוקט על שמריו. עושים הכנות,
מאשרים תוכניות. הרמטכ"ל היה שבוע בצפון ואמר, אנחנו ערוכים למלחמה בצפון, ובעצם גלגל את האירוע לקבינט בדרישה בעצם שקבלו החלטה. ומה שמדהים לראות, שברגע כל כך קריטי, שכנראה בסבירות מאוד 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 גבוהה, אנחנו הולכים למלחמה מאוד מאוד גדולה בצפון, פוליטיקאים שלנו עסוקים בדברים אחרים. כלומר, להיות עסוקים במלחמה, עסוקים ב... לעזוב את הקבינט, הולכים, באים, רבים, לא ברור מה הולך שם, אנשים כאילו לא באירוע, בכלל לא מבינים שאנחנו במלחמה. או מה הולך להיות, הרי הסיכוי שלא תהיה מלחמה בצפון הוא אפסי. הוא אפסי בעיקר בגלל היעדר מנהיגות אמריקאית. בגלל חוסר הנכונות של ארצות הברית להציב איום על איראן, חוסר הנכונות של האמת. זה אתה אומר גם בעקבות ביקור בין כמה ימים שלך, שחזרת ממנו, אם אינני טועה, אתמול או שלשום בארצות הברית? הבוקר. תראה, אתה רואה את הלך רוח הכללי בארצות הברית, המערכת האמריקאית עסוקה בבחירות. היא רק רוצה שקט, אבל הרצון שלה, או מה שהיא עושה, הוא יביא לתוצאה הפוכה. אפשר היה להשיג שקט דרך הרתעת האיראנים. ברגע שבעצם לא רוצים בכלל להתעסק עם איראן, לא רוצים להציב איום על חיזבאללה, לא מנסים מדינית לדחוק אותם מצפון לליטני, אין פה שום מהלך שהוא מהלך משמעותי, שהוא יכול להיות מהלך מדיני שיגרום להם לסגת. הם פשוט גוררים בכוח את המערכת למלחמה. עכשיו, אני מצפה מהדרג המדיני שלנו שיבין את התמונת מצב, שיבין שפנינו למלחמה וצריך להישאר מאוחדים. כן. צריך להישאר ממוקדים בניצחון, כי יהיה לנו פה מלחמה מאוד קשה בצפון. אוקיי. אמיר, גבי, אני מאוד מודה לשניכם על השיח הענייני הזה. תודה רבה. תודה רבה ובוקר טוב. בוקר אור. כבר...